שלום לכולם, כאן דניאל מ-XD Games.il והיום אנחנו בפרק מספר 4 של סדרת הלטס פליי מיינקראפט שלנו, רק שעכשיו אנחנו ב-1.7.2. אז כגרסה חדשה של מיינקראפט, הרבה דברים חדשים, בעיקר אזורים. אז בפרק הזה אנחנו נצא לחקור, אני רק צריך שיהיה איתי מספיק אוכל. אז אני אתכונן טיפה, כי שתי לחם ממש לא יספיק. כן, אני אקח את זה שנייה. אז כגרסה חדשה אולי יהיה לי קצת בעיות עם ה-FPS בגלל שאין אופטיפיין. אני לא אבנה היום כלום, אני רק אחקור. אז ככה, יש לי את אלה, אולי אוכל אני צריך להכין. וזהו, אני מוכן להתחיל ללכת. אז אני יודע ששם יש מדבר, ואז יודעים מה? דקה לפני זה יש משהו שיכול להיות בעייתי. אני מקווה שלא. אז בגרסה החדשה בערים הגבוהים מתחיל להיות סנואו. אז אני לא יודע איך זה, אם עדיין הבתים שלנו יראו יפים. אבל יש לי רעיון למקרה שזה לא יצא משהו. הנה מתחיל להיות פה סנואו בכל הלמעלה. הבית שלי פה איפשהו. הנה. נראה סבבה. אז עכשיו אני הולך ללכת לכיוון ההוא פחות או יותר. אני רק אקח איתי תפוחים, למה אני הולך לרוץ הרבה, אז אני לא בטוח ש5 לחם יספיק. יותר נכון, אני בטוח שלא. אבל ניקח איתי גם את זה למקרה שנצטרך, למקרה שנמצא חיות ונוכל אז להרוג אותם. אז הנה, מתחילים. אני מקווה למצוא הרבה דברים יפים, הרבה פרחים. בעצמי עוד לא חקרתי, חיכיתי לכם. באזור הזה לא יהיה משהו חדש, כי כבר כאן התחלתי, אני חושב, איפשהו באזור. אז אני צריך להתרחק טיפה. זה מגניב. קצת קשה לומר איפה המים נגמרים. נראה לי אני אמשיך לפה. כנראה שכאן עדיין הייתי. וואו, הרעב שלי יורד מהר, אני תהיה חייב למצוא חיות. שינו גם את איך שהשוגר קיינס נראים. שינו הרבה דברים. יש כל מיני סוגים חדשים של זכוכיות. כאילו צבעים שונים, יש בעיקר, כאילו הדבר שהכי מעניין אותי פה זה כל הביומס השונות, או שונים, לא יודע. MLG. פה נראה לי מגיעים לאוקיינוס, אז אמשיך לפה. וואי, האוכל שלי יורד מהר. הכל פה נראה בהיר יותר מבדרך כלל. לא יודע אם זה רק אני. נראה לי שפה הייתי ממש בהתחלה, אני זוכרת יער אחד. לא יודע אם זה. מכאן הסקתי את העץ כשהכנתי את הכלים הראשונים שלי. פאק, אני חייב למצוא חיות דחוף. יש. שתקי. איפה הגיע לפה צמר? הגיע לשם הצמר. פאק, אני לא רוצה לשרוף את כל היער.
תרדי. יופי. תפסיקי לרוץ. לא! למטה. פרה משוגעת. לא. אל תמותי. יש. מעולה. טוב, מספיק לי בינתיים. אז בואו נמשיך לכיוון ההוא. יהיה לי אחר כך הרבה זמן, כאילו ייקח לי הרבה זמן לחזור הביתה, אבל אתם לא תצטרכו לראות את זה, אל תדאגו. לא, הגעתי לקצה נראה לי. פאק. יש. טוב, הגעתי לקצה, אז אני אכין סירה. הקטינו את האוקיינוסים ממה שאני זוכר ששמעתי, אז פאק, זה מוזר. אוי שיט, מה זה החרא הזה? אז כן, שמעתי שהקטינו את האוקיינוסים, אז זה לא אמור להיות כזה ארוך. אולי כן. אם זה לא ארוך אז אתם תראו את זה, אם זה ארוך מדי אני פשוט אחתוך ואתם בכלל לא שומעים אותי מדבר עכשיו. לא, הנה, זה לא כזה ארוך. סוואנה. מה? ראיתם את זה? רגע, לעצור. מה זה היה עכשיו? אני לוחץ על קונטרול ופתאום זה מהיר יותר. זה היה מוזר. יופי, יש פה עוד פרות. איפה הסירה שלי? לא משנה. וואו. דשא גבוה עכשיו יש. וואי, איזה יפה זה. פאק, זה יפה. חיכיתי לעדכון הזה. אני רק רוצה לשרוף פה עוד קצת פרות. יש פה גם חזירים, מגניב. מה? אני חייב שיהיה לי מספיק אוכל לפני שאני ממשיך. נשברה לי החרב. טוב, אז כן, מה? כן, יש עכשיו משהו חדש של achievements, שזה מראה לך הכל כאילו למטה בצ'אט. אז כן, זה ביום החדשה. אחת מהם, יש עוד די הרבה לדעתי. וראיתי סרטון אחד שיש פה סאפלינגס שונים, אז אני עכשיו אחכה עד שיפלו. אפשר לצמר, שיט, יש לי רק 2. אני אשבור רק איזה 2 עצים, אולי יותר, יחכה שהסאפלינגס ירדו, ואז אני אוכל לשתול את זה גם בבית, אז לא מפריע לי. מה שכן מפריע לי שעכשיו יהיה לי הרבה מפלצות להילחם בהם. תפסיקי לזוז. ולפה. יש. אוקיי. וואו, זה נראה יפה. חבל שאין פה איזה אחריות או משהו, אני יודע מה. אוקיי, יש אחד. בעיקרון זה מספיק, אבל אני אחכה לעוד כמה. הנה עוד. וואי. לדעתי צריכים להוסיף עוד מפלצות, חיות, או חיות כאילו שהן לא תוקפות משהו. אריות, קרישים, כל מיני דברים יכולים להוסיף. אני יודע שהוסיפו עוד 2 סוגים של דגים. ועכשיו אפשר לקשף, איך קוראים לזה? חכה, פישין רוד. ולקבל משהו ש... כאילו יש שם ברייקינג ויש לור אני חושב. למה זה לא הוריד לי? די! בואי שם אנדרמן, לא אוהב. טוב, יש לי 6, זה מספיק, אז בואו נמשיך לחקור. אז כן, יש עכשיו אתה יכול גם בזמן שאתה דג,
אתה יכול לקבל הרבה דברים, אתה יכול לקבל ספרים של, כאילו ספרים מחושפים, שזה מגניב, ואתה יכול לקבל גם קשתות מאוד טובות, או גם קשתות רגילות. כן, יש הרבה דברים חדשים שאפשר להשיג עכשיו בדייג. אבל כרגע אני רוצה לראות את האזורים החדשים. אוקיי, שומע סקלטון. וואו, ממש מגניב האזור הזה. כדאי לי לרדת להרוג כבשה. לא, אני אמשיך לחקור, לא צריך כבשים עכשיו. וואו, פאק, זה גבוה. מה? למה המים לא זזים? אוקיי, זה היה מוזר. וואו, זה אחד הגבוהים, אימא'לה. סוסים. אוי. מנסה להתרחק מהקריפר הזה. סליחה. בוא נראה. וואו, ממש מגניב המקום הזה. בוא נראה אם פאק לא הבאתי איתי דרט בסה. יהיה לי עכשיו הרבה זמן עד שאני אגיע למעלה. זה עצם מביא. או, אפשר להשתמש בזה. אז אם הבתים שם והסנואו לא ישתלבו ביחד, אז אני יכול לשנות את העץ הזה, כאילו את הצדדים לעץ של טייגה, עץ קושי. סתם לא, עץ ספרוס ווד נראה לי קוראים לזה, כן. אז במקרה הכי גרוע אני אשנה את זה לעץ השני, ואז זה אמור להיראות יפה. ואולי את התקרה אני אשנה לסלאבס של העץ השני גם. נראה, אני אבדוק איך זה יוצא בלי לשנות כלום. כרגע אי אפשר לראות כי יש שם רק קצת סנואו. וואו. זה דרט? אופס, לחצתי קונטרול, שכחתי שאין לי אופטיפיין. זה פאקינג מגניב. לא יודע אם בסוף הוציאו את זה, אבל עוד כאילו, כשהיה רק סנאפשוטס, אז ראיתי איזה ביום, שזה הכל מכלי צבוע, כל מיני ערים ודברים ממש יפים. אני יודע שיש גם ביום של... שיש שם מסי כבל, מה שיש בספונרים רק בכל מקום. לברוח. יורים עליי, כיף. אז לא בכל מקום, כאילו יש פשוט גושים כאלה של מסי קאבלסטון. אני מקווה למצוא גם את זה, זה גם יכול להיות מגניב. מכשפות, שכחתי את זה. עכשיו מכשפות לא נוצרות רק לא, עזבי אותי. יודעים מה, אולי אני אלחם בהם, אם אני לא טועה, הם יכולות להביא גלוסטון. אימא'לה. מה היא זרקה עליי? סלונס, לא אכפת. זה כן אכפת לי. תמותי, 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 תמותי. קישתה, פאק. לא, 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 לברוח, לברוח, לברוח. רק שלא יפגע בי. עכשיו אני צריך 5 שניות אימא'לה. בלה. זילו. אוקיי, עכשיו גם יש כלי גרבל בכל הרצפה של האוקיינוסים. קיבלתי משהו טוב, פאקינג קיבלתי בקבוקים, את זה יכולתי להכין גם בלי להגיע לחצי בסה. אוקיי, צריכים להיזהר ממנו.
עדיין רק סוואנה. אני מקווה שאני אמצא משהו אחר בקרוב. עדיין לילה. אני מרגיש כאילו אני כבר איזה 80 שנה פה. אוקיי. הרבה קריפרים שרוצים לאכול אותי. או לפוצץ אותי, או לא באמת משנה. אוקיי, עדיין סוואנה. פשוט בא יום אחד ענקית, זה מפחיד. היה. טוב, נראה לי אני הולך לחצות את האוקיינוס שוב. או, זה מגניב. חבל שאין עוד אורס. שאפשר להכין כלים מכל מיני לברוח מכל מיני חומרים שונים. איך קוראים לזה? Feed the Beast מוד פאק. אז היה רובי שאפשר להכין מזה כלים וחרבות, אבל לא שריון. או כל מיני דברים כאלה. יכול להיות מגניב אם יוסיפו. אבל גם זה טוב. טוב, אז אני עכשיו אעצור את ההקלטה ואני אחזור לצלם ברגע שאני נמצא ביום חדשה שהיא לא סוואנה. אז כן, נתראה עוד שנייה. חזרתי, השגתי בינתיים קצת עץ כזה ואת הסאפלינג האלה. מצאתי כל מיני פרחים, אבל זה בביום רגילות. אבל עכשיו מה שהגעתי אליו זה ביום חדשה, זה heavy forest, איך קוראים לזה? שנייה. רגע, שכחתי איפה רשום הביום. רופד פורסט. אז כן, הכל פה איך אומרים את זה? שכחתי. קודם כל העצים פה אוהבים, שזה כבר יפה. איזה סוג עץ זה? דארק ווד, וזה מביא פלנקס חדשים, שזה פאקינג מגניב. והכל פה צפוף כזה, כאילו, לא רואים כמעט השמיים. לדעתי זה ממש יפה. והיו פה גם פטריות ענקיות. נראה לי יהיו עוד, שזה גם פאקינג מגניב. אוקיי, אז איפה העץ שלקחתי? אני רק רוצה להשיג, יהיה בעייתי להשיג מזה סאפלינגס נראה לי. כי זה מחובר פה להכל כזה, אני יודע. בוא נחשוב שנייה. אולי אני פשוט יעלה על זה וישבור. הנה. דארק אוק ווד. נראה יפה ממש. אני אנסה להשיג עוד איזה 1 או 2. קדימה. או. קיבלתי, מעולה. שיג אחד אחרון. אבל שאין את כל הדברים האלה יותר קרובים לבית. הנה עוד אחד, יאללה מספיק. אוקיי, אז זה הביום החדשה. וואו. אני אחקור אותה מלמטה. בוא נשיג קצת חזירים, למה אני חייב עוד אוכל. אני צריך גם מספיק בשביל לחזור הביתה. אז כן, יש פה הרבה פטריות ענקיות שזה מגניב. בינתיים ראיתי רק אדומות, לא יודע אם יש פה גם כאלה חומות. פאק, אני צריך לדחוף אותו. יורד עכשיו גשם, אבל... רגע. יכול לי רק... אוקיי, אז כמו שאתם רואים יורד פה עכשיו גשם, אבל מה שמגניב זה שבגלל שהכל פה דחוס, אז לא רואים את זה כמעט. כאילו, אתה כל הזמן מתחת לעצים. אני ממש אוהב את הביום הזאת. עכשיו יש שם קצת פרחים, אני לא יודע אם כבר ראיתי אותם או לא. כן, נראה לי זה אלה. רוז בוש. הנה פטריות חומות גם יש. קח עוד טיפה.
הנה פרחים. יש לי אותם כבר? לא. אוקיי. אני ממש אוהב את העדכון הזה. פה נראה לי כבר ראינו, כאילו ביום רגילה אין פה משהו מיוחד. או, פרחים חדשים נראה לי. כן. הוסיפו מלא פרחים בעדכון הזה. ואני מאוד אוהב את זה. אופס, FPS לק. אוקיי. טוב, אני לא יודע אם באמת הוסיפו את הביומס האחרות. בינתיים מצאנו 2 מיוחדות אני חושב. כאילו יש את כל הקטע עם ההרים הממש גבוהים. יש את זאת עם העץ והפטריות ויש את הסוואנה. אין לי מושג איזה עוד ביומס יש, אז זה הכל להיום. אני עכשיו אחזור לבית שלי, ייקח לי קצת זמן. תודה רבה שצפיתם, אם נהניתם תנו לייק וסאב, ונתראה בפעם הבאה. ביי.